תקלה בן דמקץ' יזכה לחזרה בתשובה שלמה ורפואה שלמה בכל האיברים והגידים והמחלה תעבור לבלגי צימח שמו וזכרו אמן. אנחנו בהכרת הטוב בכפיות טובה חלק ס"א. עמון ומואב כפויי טובה. מה הטעם שמרחיקים את עמון ומואב לעולם? כתוב ברמב"ן, הכתוב הרחיק שני אחים אלו שהיו גמולי חסד מאברהם. אברהם גמל חסד איתם בזה שהציל את אביהם בעימם. את לוט ואת בנותיו מן החרב ומן השבי ובזכותו שלחם, שלחם השם מתוך ההפיכה, מתוך סדום ועמורה, והיו חייבים לעשות טובה עם ישראל, והם עשו אימם רע. לכאורה יש כאן פלא, יש להניח שאחרי כמה מאות שנים לא היו האומות זוכרים שפעם הייתה מהפכה בסדו ולא ידעו שלא תביהם היה שם. ואולי התורה שמסרה לנו את העניין הזה, גם לנו לא היה מושג מזה. ואם כן, מאיפה הם ידעו בכלל את כל זה? אלא טענה כנראה עלות בעצמו. ועל הדורות הראשונים שהיו קרובים אל זמן החסד. אילו היו מכירים טובה, היו מספרים לדורותיהם בהרחבה על החסד הנפלא שזכו לקבל בזכות אברהם. והיו משרישים בתולדות אחריהם את המחויבות להכיר טובה לעם ישראל. שהם בני בניו שלה, של אברהם מטיבם. ואם הדורות האחרונים לא מכירים טובה, כי הם בכלל לא יודעים על הטובות שאברהם עשה, זה הוכחה שאבותיהם לא סיפרו להם. ואם כן, כבר בשורש שלהם הם כפויי טובה. יש בעלי תשובה שלא מספרים איך הם חזרו בתשובה. לא מודעים לילדים שלהם, הם חושבים שנולדו חרדים, הם לא מכירים טובה, הפוך, יוצאים עוד נגד. וכאן יש לה עיר הערה נוראה על רבי שמחה זיסל, זכר צדיק ורכז סבא מקלם, שעשה חשבון. אם לוט לא היה גמול חסד מאברהם, כי בזכותו ניצל כמה פעמים, ועל כן צאצאיו היו חייבים להכיר טובה לאברהם אבינו, ולהיטיב עם צאצאיו אם כן אומר הסבא מקלם אנחנו בני אברהם יצחק ויעקב ודאי שאנחנו גמולי חסד מאברהם הרבה יותר מקמת העמים שהרי כל קיומנו עד היום בזכות אברהם אבינו וכמה אלפי טובות עשה אברהם עם אבינו יצחק וכן הלאה הרי מתוך הכרת הטוב אל אברהם, אנו צריכים להיטיב עם בניו ובני בניו של אברהם אבינו, שהם בעצם אחינו. ומדוע דווקא עמון ומואב חייבים להיטיב עם בני ישראל? אנחנו מחויבים יותר לאהוב ולהיטיב לכל יהודי ויהודי. ואם אין לנו הרגשה זאת, זו כפייה טובה יותר משלהם, וזה נורא למתבונן. זה הסבא מקלם. אומר מפורש, מה זה עמון ומואב על פעם אחת? זרקו אותם לכל הרוחות. זה יהודי שלא מכיר טובה ליהודי, שהוא מסדר אברהם. על הטובות שהטיב אברהם אבינו לך ולזרעך. איך אתה לא מטיב לבני ישראל שהם בניו כמוך ואנחנו כל ישראל אחים? איך אתה לא מכיר טובה? בני האדם הראשון שקפה טובה, בדור הפלגה כתוב, וירד השם לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. ורש"י אומר, בני אדם, אלא בני מי? וכי שמא בני חמורים וגמלים, אלא בני האדם הראשון, בני האדם הראשון, בני אדם, איזה אדם? אדם הראשון, שכפה את הטובה ואמר, האישה אשר נתת עמדי, אף אלו כפו בטובה למרוד במי שהשפיעם טובה ומילט אותם מן המבול. Hey. מה זה מילאת דור הפלגה היה 340 שנה אחר המבול? כי נוח מת 350 שנה אחר המבול, כמפורש בפסוק, המבול היה בשנת 600 לחייו, והוא נפטר בין 950 מאות אז 350 שנה אחרי כן הוא מת. בדור, דור הפלגה היה עשר שנים לפני פטירתו של נוח. ואף על הזמן הארוך שהיה מאז, 350 שנה מאז המבול, הייתה תביעה של כפיות טובה שמילאת אותה מן המבול. ונשאלת פה השאלה, אנחנו זוכרים טובות שעשו לאבותינו לפני דור אחד? מה היה עם סבא שלנו, אנחנו יודעים? מה עבר עליו? סבא רבא, אנחנו יודעים? שלוש מאות שנה אנחנו יודעים מה היה אחורה ב... בייחוץ שלנו? אז אנחנו לא זוכרים כמה שנים אחורה, מה תביעה עליהם שלוש מאות חמישים שנה אחרי המבול. והנה מידת הכרת הטוב היא אחת מהיסודות החשובים ביותר בעבודת השם של עם ישראל. והמדרש במשנת רבי אליעזר מובא, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. ולא כל מצרים ידעו את החסד של יוסף, אלא הוא יודע ולא השגיח וכפר בטובתו, ובסוף כפר בטובת הקדוש ברוך הוא, שאמר לא ידעתי את אדוני. הלמדת מטה שכפייה טובה הוגשה לכפירה בעיקר. אין לך קשה לעולם ולעולם מכפויי טובה, שזה גורם שלא תבוא טובה בעולם. לכן מזהיר השם את ישראל, אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. ובלי להוציא אותנו מבית העבדים אני לא השם אלוקיך? למה צריך להזכיר את זה? היזהרו שלא תכפו טובתי שכפוי טובה אינו יכול לקבל עול מלכות שמיים. אז יש שלוש רעות שבאות על ידי כפיות טובה. דבר ראשון, זה גורם להיות כופר בעיקר. דבר שני, גורם שלא תבוא טובה לעולם. דבר שלישי, אינו יכול לקבל עול מלכות שמיים. כל שלושת הדברים האלה, כמה שהם חשובים בכל ימות השנה, לפני ראש השנה, אין לתאר את גודל החשיבות להתחזק במידת הכרת הטוב, כמו שנבהר. ראש השנה הוא יום הדין. כל אחד נידון בו לחיים ולמוות, לטובה ולרעה. הוא וכל העולם איתו. כמה שחקני כדורגל וספורט מתו למעלה משלוש מאות, הם לא חשבו שבראש השנה גזרו עליהם שהם ימותו. כמה אנשים מתו מהזריקות, הם לא חשבו, הם חשבו אדרבה שהם ינטלו. כל זה נגזר בראש השנה. ביום זה צריך לבקש טובה לעולם, לכלל ולפרט. אבל כפוי טובה לא יוכל לבקש, כי הוא גורם שלא תבוא טובה לעולם. בראש השנה מצוותו, אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל העולם. לקבל עול מלכות שמיים. אבל מי שכופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, אינו יכול לקבל עול מלכות שמיים. אם כן, חלה חובה מיוחדת להכיר טובה לא רק לקדוש ברוך הוא, אלא גם לחברו. ולא זה לא שייך, כמו שמבואר בפסיקתא. אלא עלינו לבאר. מדוע כפוי טובה לא יוכל לקבל עול מלכות שמיים? מדוע לא שייך לקבל עול מלכות שמיים ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בלי להכיר טובה על טובותיו? ההסבר הוא מדהים. מדהים ממש. ממש מדהים. עול מלכות שמיים זה עול. ואין זה דבר שיכול להיות תלוי על בסיס של רצון טוב. לא שייך להשאיר עול לרצונו של האדם. אם אדם בוחר ורוצה בעול או לא רוצה בעול, זה לא עול, זה התנדבות. עול זה שעבוד, לא התנדבות. כששמים את העול על הסוס, על החמור, על השור. לא שואלים אותו. הוא לא מתנדב. רק מי שמכיר טובה, מי שמכיר בעובדה שהוא מוכרח לקבל עול מלכות שמיים, מוכרח. הרי כל חייו, כל רגע, כל שעה, הוא מקבל טובות מהקדוש ברוך הוא בלי גבול. והנה אתה מגרד את הראש עכשיו. אתה יכול להניע את היד, להגיע לאותו מקום שמגרד, ולגרד, ונהיה לך נחת. ואם כן, איך ייתכן לא להיות עבד השם? הרי עבד לווה לאיש מלווה. הלווה הוא עבד לאיש מלווה. קיבלת טובה. אתה משועבד, וכל אדם הוא בבחינת לובץ לקדוש ברוך הוא. ואם אמרו שמי שפתח פתח לחברו את נפשו חייב לו, אז מי לא חייב את נפשו לקדוש ברוך הוא? שלא חלו רחמיו ולא תמו חסדיו, ומיום היוולדו עד הנה לא עזבונו רחמיו אבל כאשר אדם הוא כפוי טובה, אפילו אם יקבל על עצמו לעשות את רצון השם, יקבל על עצמו, זה לא מחויבות, זה לא שעבוד, אין כאן עבדות, זה התנדבות כאילו, ואין זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. עול <אז> זה עול. והנה הרמב"ן מפרש בעשרת הדיברות, על הפסוק, נפלא מאוד, נפלא מאוד. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. וכתב, מה טעם מבית עבדים? שבויים היינו לפרעה. ואמר להם, זה שהם חייבים שיהיה השם הגדול והנכבד והנורא, יהיה להם לאלוהים שיעבדוהו כי הוא פדה אותם מעבדות מצרים. וזו המצווה תיקרא קבלת עול מלכות שמיים בדברי ריבותינו. כי המידות האלה שהזכיר הם במלך כנגד העם. וכך אמרו במחילתא. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. למה נאמר? לפי שהוא אומר, אנוכי אדוני אלוהיך. אז אם אני אומר לך שאנוכי אדוני אלוהיך, מה צריך להגיד לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? ברור, אם אני אדוני אלוהיך, אז זה רק אני, אין מישהו אחר. מה צריך להגיד את זה? אלא משל למלך שנכנס למדינה. אמרו לו עבדיו, גזור עלינו גזרות אמר להם, כשתקבלו עליכם מלכותי, אגזור עליכם גזרות שאם מלכותי אינכם מקבלים, גזרותיי האח אתם מקיימים? כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל. אנוכי אדוני אלוהיך, אם קיבלת עול מלכות שמיים שאנוכי אדוני אלוהיך, עכשיו אני אומר לך. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניו. עכשיו אני יכול לגזור גזירה. עניהו שקיבלתם עליכם מלכותי במצרים. אמרו הן. אמר להם, כשקיבלתם מלכותי, קבלו גזירותיי. כי אם לא קיבלתם עליכם מלכות, שלי עליכם, כעול, אז זה רק התנדבות. אתם רוצים גזירות מרצון, מהתנדבות. וכשאתם לא תרצו, לא תרצו, אז לא תעשו. ואני קיבלתי מרצון, מה אתה רוצה? זה הסכמתי, זה לא הסכמתי. אין דבר כזה. קודם קבלו מלכותי ואחר כך גזר אותה, אחרת מה זה? במשל הזה צריך עיון. הרי העבדים ביקשו גזור עלינו גזרות, מה רע בזה? מה יש? לא טוב, באו מרצונם. מדוע אין עליהם המלך שלא יגזור אלא אם כן יקבלו מלכותו? הרי הם כבר מרוצים לקבל גזרות. אלא באור כמו שהסברנו. מה שהם רוצים זה לא עול. רק אם מחויבים ומשועבדים זה עול. ואם הם לא מקבלים מלכותו מתוך הכרח, כמו שהם היו במצרים עבדים משועבדים לפרעה, בבית עבדים, לא שאלו אותם אתם רוצים או לא רוצים. אז כיוון שהקדוש ברוך הוא פדה אותם משם, והכניס אותם לרשותו להיות עבדיו ולית ברירה, זה נקרא עבדות. ואז הגזרות הן גזרות של מלך, ולא מצוות שהעבד בחר ורצה מהם ברצונו הטוב. עבודת ראש השנה, תמליכוני עליכם לקבל מחדש עול מלכות שמיים. לקבל עוד עול כעבד למלך שמחויב בכבודו ובגזרותיו. לא מספיק לקבל גזרות באופן התנדבותי, אלא קבלת עול מלכות באופן של הכרה. ואין מכאן שום סתירה ליסוד של הבחירה. שזה אבן היסוד של אמונתנו, שיש לנו בחירה. השם נתן לנו בחירה לבחור בטוב, ככתוב ראה אנוכי נותן לפניכם היום הברכה והקללה, החיים והמוות, ובחרת בחיים. והשם ברא אותנו עם שני צרים, וזה לעומת זה ברא אלוהים, ורוצה שנבחר בטוב. ואם כן, אולי אפשר לשאול, הרי אנו בוחרים בטוב, בלי כפייה והכרה, ואם כן, אין זה עבדות ומלכות, כי אנחנו בוחרים. אז אם אנחנו בוחרים, אז זה לא הכרח, זה לא שעבוד, זה לא עבדות. התירוץ הוא, כפי שרבנו ירוחם, זכר צדיק לברכה, מבאר בשיחותיו הנפלאות, כך, האדם בעל בחירה הוא, ואילו לא כן, לא יתקיים שכר ועונש, כי ההכרח לא יגונה ולא ישובח. אם אדם מוכרח למשהו, אנוס למשהו, אז אי אפשר לגנות אותו אם הוא עשה משהו. ואי אפשר לשבח אותו אם הוא עשה משהו, כי הוא מוכרח. כמו המכונה, אתה לוחץ על כפתור והיא פועלת. צריך לתת לה שכר על זה? על מה תתן לה שכר? היא מוכרחת. אותו דבר, בן אדם אם הוא מוכרח, על מה תתן לו שכר ומה תגנה אותו? אבל תפקיד האדם לבחור להיות מוכרח. זה הבחירה שיש לנו. האם לבחור לעשות מרצון? או להכריח את עצמנו להיות מוכרחים. אם אתה בוחר להיות מוכרח, או זה בחירה, אבל בחירה נכונה, זה לבחור בחיים. לבחור מה? להיות עבד. כשמתבונן בגודל הכרת הטוב שהוא חייב לאדון העולם ליוצר בראשית המחייהו ומכלכליהו ומחזיקו כל רגע וכל שעה, ההתבוננות הזו נשארת לבחירתו של האדם להתבונן בה, אבל כאשר התבונן בזה, חייב להביא אותו להיות מוכרח להיות עבד בתכלית השעבוד. לעשות רצונך חפצתי, לי אין רצונות. כל מה שאני רוצה זה רצונך. אין לי רצונות. זה עבד. גם במתן תורה, כפה קדוש ברוך הוא את ההר עליהם כגיגית אפילו שהם התרצו לבד לקבל את התורה ואמרו נעשה ונשמע מה הטעם? למה צריך לכפות עליהם? כי אם לא היה כופה עליהם הר כגיגית אז הם היו בוחרים בטוב אבל אז הם נחשבים שהם התנדבו התנדבו אבל זה לא גדר עבדות ועול. לכן היה צורך גם לכפות אותם, שיובן מזה שבחרתם להיות משועבדים וכפויים. כשהקדוש ברוך הוא, הוא נתן להם, אז הם הסכימו להחשף נשמע. על מה? על תורה שבכתב. אחר כך נודע שיש גם תורה שבעל פה, אמרו, אהה, זה לא... מה זה? אמר להם, הלא, הלא. כפה עליהם ארכי גיגית, אין, זה הולך תורה שבכתב בעל פה, איך, איך תקיימו את המכתב בלי הבעל פה? כפה עליהם מוכרחים, אז רואים שהיה להם מרצון, כאילו, הם רצו נעשה ונשמע, אבל לא, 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 לא הכל, רגע, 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 בואו תסביר, מה קרה? איך נהיה פתאום עוד תורה, תורה שבעל פה? זאת אומרת, רואים מפה שאם לא מקבלים הכרח בעבדות ממש, אז זה כאילו התנדבות. לכן התורה מזהירה, לא תגרע ולא תוסיף, לא תוסיף ולא תגרע, למה? אם תוסיף, גם תגרע. ומה אני? הוספתי מרצוני כמה יש, תרי"ג, הוספתי עוד שתיים. אז השתיים שהוספתי, זה יכסה על שתיים שאני לא רוצה לעשות. לא תוסיף, כי אחר כך תגרע. לא, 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 לא. לא. אתה משעובד לעשות בדיוק מה שאמרו לך, לא יותר ולא פחות. כל המוסיף גורע. ויש עוד סיבה שלראש השנה חייבים לגשת עם הכרת הטוב על כל מה שגמל לנו הקדוש ברוך הוא על עדהנה עזרונו רחמך עדהנה כל הזמן ועדהנה עזרונו רחמך אנחנו נעזרים רק ברחמים מהשם אז אם אנחנו מבינים זאת, נוכל לבקש, אל תטשנו השם אלוקינו לנצח, כי הכפוי טובה לא יכול להעיז לבקש טובות. אם על הראשונות הוא לא מודה, אז איך אתה צריך להגיד, עד הנה לא עזבונו חסדיך, אני מכיר את כל הטובות והחסדים שעשית לי עד עכשיו. וכן כדי שיוכל לקיים תמליכוני עליכם, חייב להכיר סיבות שמחייבות אותו להמליך עליו את הקדוש ברוך הוא ולקבל על עצמו את מלכותו כעבד למלכו. ואם אדם מקבל עליו מלכות שמיים, אז המלך יכול לרחם עליו ולהשפיע עליו טובות. אבל אם הוא לא מכיר בטובותיו של הקדוש ברוך הוא, ולא נכנס להיות עבד תחת מלכותו, אז אתה מונע שפע. כי השם רוצה להשפיע, וכתוב שמי שלא מכיר בטובה, אסור לתת לו טובה. אסור לרחם עליו. זאת אומרת, הוא מונע טובה מעצמו, מכל ישראל. וגם הוא כופר בעיקר, כי הוא לא מכיר בטובות שהוא מקבל מאת הבורא. וגם... הוא לא יכול לקבל עול מלכות שמיים, כי אם הוא לא מכיר בטובות, על מה יקבל עליו עול מלכות שמיים? זאת אומרת, הכפוי טובה, יש לו שלוש רעות קשות ביותר. כויפר! ולא תבוא טובה בגללו, וגם לא מקבל עול מלכות שמיים. מנה ניצלן, כמה אנשים נכשלים בזה, בודדים בודדים אולי. יש להם את ההכרה, את הטוב, על כל דבר ודבר. התפללנו עכשיו. מישהו מכיר טובה על זה שהשם זיכה אותנו להתפלל? הנחנו תפילין. מישהו מכיר טובה שהוא זכה להניח תפילין? מישהו מכיר טובה כשהוא מקפל את הטלית על זה שהוא הניח טלית? זאת אומרת, אדם אין לו התבוננות אפילו על כל הטובות שהשם מרעיף עליו. הרי זו טובה גדולה שאין כדוגמתה לעשות מצווה, כי מצווה זה... בכל חלל העולם אי אפשר לשלם על מצווה שאדם זוכה. ואם תינוק שבא לעולם ואמר אמן ונפטר לאחר מכן, הוא בן העולם הבא. אם באמן אחד יכולים לקנות עולם הבא, בכל המצוות שאתה יכול להספיק לעשות, מה אתה קונה? אז אתה לא צריך להכיר טובה על זה? דוד המלך אומר, כמוצא שלל רב. מי שמוצא שלל רב ארגז מלא דינרים של זהב, הוא בטח רוקד משמחה, לא? נו, מי רקד עכשיו? לא ראיתי מישהו שקם ורקד. גמרנו את התפילה, גמרנו מצוות, עשינו זה, מישהו רקד? לא רקדו. אז לפחות נגיד, ושמחת בימיך בהיית, אך שמח ושמחת בימיך בהיית, אך שמח ושמחת. בימיך והיית שמח, ושמחת בימיך והיית שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח.

תסכולי מצוות, יום טוב, רבי חנין יום כמו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זו כל ישראל לפי כוך, ירבו לעולם תורו ומסבוד שנעמור. אז אנחנו בסלומן שאתגור יחדיל תורו ויעדיל.